בוקר טוב, 162 ימים חלפו מאז היעלמותה של איימן אוטקסאו, כבת 9 בילמותה. אנחנו הבוקר הזה, בחלוף 162 ימים, ממשיכים בחיפושים נרחבים בגזרת צפת ובהשלמת תאי שטח. כרגע אנחנו גם מתמקדים סביב הרדיו של ה-500 מטרים מאזור מרכז הקליטה ברחוב צהל 9, גם בשטחים הפתוחים וגם בשטחים האורבניים. אנחנו מקווים בעזרת השם לבשורות טובות, אנחנו לא מתייאשים, בתקווה שנצליח לאתר אותה כמה שיותר מהר.